אני סגן אלוף רייש, מפקד במרכז האש של פיקוד הצפון. היום, בשיתוף פעולה הדוק של אש ומודיעין פצ"ן, ביחד עם חיל האוויר, ביצענו תקיפה של 40 מטרות במרחב הכפר עית א-שאד. תקפנו כ-40 מטרות של מחסני אמל"ח, תשתית טרור ולחימה, מבנה צבאי ועמדות משגרים שכוונו לשטח מדינת ישראל. תקיפה זו פגעה באופן יוצא דופן בארגון החיזבאללה וביכולות שלו. צה"ל ופיקוד הצפון ימשיכו לסכל ולפגוע ביכולות הארגון. לא נעצור עד לשינוי המצב הביטחוני והחזרת התושבים לבתיהם בצפון.